איתנו באולפן הרכב המדהים שאני אישית מאוד מאוד אוהב, כנסיית השכל, ואם תכף תרצי אני אספר לך מאיפה בא כנסיית השכל. מעניין אותי אם זה זה. אני אשאל אותם אם זה קשור. אז קודם כל יורם חזן, עמי רייס, יורם, כן, נכון, ועמי, ותום כהן. ועמי גם כן, מה אתה מנגן, אתה שר, מה הוא מנגן ושר. זה מה שאתה עושה, נכון? מוצאים דיסק שמיני, יאללה, 20 שנות פעילות. אז אני רוצה לספר לך משהו, איזה יום עשיתי בלנס, איזה מופע גדול באיזשהו מקום, ככה בחוץ כזה, ההופעות של העיריות וזה, וברקע שמעתי שירים, אני אמרתי, מה זה? אמרו לי, זה אנדלוסנית יחד עם כנסיית השכל. זה דיסק מטורף, דיסק מצליח לה. עכשיו, אני יודעת שבטח אתם טיפה, אתה יודע, כאילו, יש בזה המון מיינסטרים, אני מודה, וזה מיינסטרים כזה משובח, כזה טוב בעיניי. לא האמנתי שבארץ עושים כאלה דברים. דווקא בהקשר של מיינסטרים, שתדעי לך אחד הדברים שאני הכי גאה בזה, זה שבדיסק הזה, למרות שהוא דיסק מיינסטרים, יש לך בתוכו עבד אל-והאב אתה יכול לדבר על זה, אבל נדבר. אני אוהבת. יורם, מה סוד ההצלחה? 20 שנה, יורם חזן. יורם חזן בשבילך. חשוב לי לציין. חזן, כן, הוא בא מהצד הנכון של העולם. חזן זה שם יהודי, הוא בכל התפוצות קיים. אוקיי. חזן. כדאי לך לשאול אותי דברים שכדאי לך... אני אשאל הכל. כדאי לך לשאול. הרוב אני רוצה חזן, לשאול. דיין, בנאי, כל אלה הם שמות יהודים. יכולים ללכת. יורם! 20 שנה, דבר איתי. איך? מה סוד ההצלחה? איך מחזיקים 20 שנה? אני חושב שזה קשור אנחנו חברי ילדות קודם כל. אנחנו מכירים מבית ספר יסודי. זה היה הגרעין הקשה, ופשוט אנחנו חברים טובים. בית ספר יסודי בשדרות. בשדרות. כן? כן. עיירה שמניבה מוזיקאים, כל כך יפה, ליברפול. סוג של ליברפול. איך מקבלים החלטות, אבל בלהקה? איך זה הולך? איך אתם מחליטים איזה חומרים, מה לעשות? זה כמו בטבע, החזק שורד. באמת? מה? איזה מכות? לא, יש אצלנו מכות, לא מכות, יש הרבה ויכוחים תמיד אמנותיים, וגם מכות של רעיונות. לא, מכות פיזי. אני הייתי, בפעם ראשונה שבאתי לחזרה שלהם, אני לא האמנתי, אני חושבתי שאצלנו בתזמורת אנחנו... אז לא ראית חזרות אצלי. אז איך זה? היופי הוא... זה נהדר. שהולכים עם זה שמשכנע. כל פעם זה מישהו אחר משכנע, שפתאום שמגיע ואומרים, תקשיבו, זה חייב להיות ככה, וכאילו ברגע שיש כזה אור של מישהו, הולכים איתו. איזה קטע זה. זאת אומרת, בסופו של דבר, אם אני אקח את הלהיטים שלכם, או לקח את השירים שהצליחו לאורך הזמן, אני אגלה שמישהו יותר הוביל, אחד המנצחים, או שאני אמצא את כולם בתוך זה? תמצא את כולם, אבל כשאני אומר מוביל, זה יכול להיות מוביל אפילו בבית הזה. מישהו מוביל בפזמון מרעיון של מישהו אחר, זה נורא הומוגני. אבל זה קמצא שמשביחים את העניין. זה אלה ריבים פנטסטיים, זה, אתה יודע, אתה על קוצו של יוד. מה, אז עכשיו תגיד, בעיניים הכחולות האלה, גם הרבה להקות, אבל התפרקו. זה הברגה? הברגה. אבל אל תשכחו שכמה להקות התפרקו בגלל הריבים האלה, מאוד גדולות. זאת אומרת, להצליח לריב ולהגיע למוזיקה, ועדיין בסופו של יום... אז אלה שהתפרקו הריבים לא היו אמיתיים. לא היו אמיתיים. כי ריב אמיתי מוליך לדברים אמיתיים. טוב, חברים, אל תזוזו, כשנחזור אנחנו נדבר עוד כמובן על האלבום החדש, גם נשמע אתכם שרים, גם יהודה סעדו אחר כך יהיה, ולי גרינר ונופר במור, בקיצור. לא לפספס את זה, זה אושיות. אנחנו כבר ממשיכים בכנסיית השכל, ואפילו נשאל על השם, כדי שמרגול תדע. אז אנחנו תכף חוזרים מהפרסומות, חכו לנו. משחק הטלוויזיה המוזיקלי הארוך ביותר בהיסטוריה מגיע לקו הגמר. קיץ שלם, חיכיתי לרגע הזה. קיץ שלם, הם זיהו כל צליל במוזיקה הישראלית. שושנה דמארי, חנוך, קרן פלא. וביום חמישי, מי מהם ישמע את הצליל הזה? 3 מתמודדים. הולכים להשאיר פה עשן לכולם ולצאת עם מכונית. 3 מכוניות. מה פתאום? מיוזיקס בוקס, יום שכולו גמר. אני רוצה מכונית. מיוזיקס בוקס, יום שכולו גמר. חמישי בערוץ 24. I'm living in that dream from the 80s. Got a nice ring to it. I guess every superhero needs his theme music. No one man can have all that power. The clock's ticking, I just count that. Invictus, the new fragrance for men by Paco Rabanne. מאמילה שלי.
בואו לשלוח שנה טובה שאפשר לתלות על המקרר. היכנסו לפייסבוק של פריגת, כתבו גלויה, ואנחנו נשלח אותה עד הבית עם מתנה. שנה טובה ופורחת מפריגת. למורשת הזהב של פררו רושה יש סיפור לספר. סיפור על תשוקה גדולה לאיכות, מיומנות ויצירות מתוחכמות, מאגוזי לוז מובחרים, משוקולד משובח ביותר. פררו רושה הופך את הרגעים שבהם הוא מוגש לרגעים כה יקרים. פררו רושה, לרגעים ששווים זהב לראש השנה. סודה סטרים במבצע מיוחד לחג. מתקדמים לבר המשקאות של סודה סטרים ונהנים ממגוון של 30 טעמים שיהפכו את החג הזה לתוסס במיוחד. פרטים בטלפון כוכבי 9880 וברשתות נבחרות. סודה סטרים. איך? זה לא אמור להיות טיפול שוטף? שוטף פלוס 30. שזה? החלפנו לך 30 חלקים. ולמה שוב את הרדיאטור? אתם החלפתם אותו לפני חודש. What was? Was. ועכשיו לוטו גוסטה לוהט, גם הגרלת לוטו וגם הגרלת מכונית חדשה. 90 מכוניות יוגרלו, 10 מכוניות בכל הגרלה. לוטו, הכל אפשרי. חגיגת פסמים בסופר פארם. מגוון פסמים מובילים ב-169 שקלים בלבד. לדוגמה, אליזבת ארדן, 5th Avenue, פאקו רבן, בלק אקסס, רלף לורן פולו רד לגבר, סקלפצ'ר לגבר, נינה ועוד. חג שמח מסופר פארם. הים יכול למחוק הכל ברגע. אל תסתכנו, אם אין מציל, לא נכנסים לים, בחיים. פרטים באתר ים.org.il. עכשיו בלוטו 17 מיליון שקלים, ובדה בלוטו 34 מיליון שקלים. תנו למספרים לסדר לכם את החיים. אלה ששהו פה יותר, ואלה שעברו פה יותר, מגיע להם להגיע לגמר. של יתגשם. אפשר לדעת, יכול להיות שגם הוא יצא אחריו. האח הגדול, הגמר, הערב. כשמדובר בפוליו, אפילו הילד החמוד שלכם יכול לסכן אתכם. לכן, לא מסתכנים, מתחסנים. החיסון הנוסף יינתן במנה של 2 טיפות לילדים שנולדו מ-1 בינואר 2004 ואילך. כך נוכל למנוע את התפשטות הנגיף ואת העברתו בין בני המשפחה. מידע על מוקדי החיסון במוקד כל הבריאות כוכבית 5400 ובאתר משרד הבריאות. רק 2 טיפות והמשפחה מוגנת מסכנת הפוליו. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, dear me. Happy birthday to... Oh. Oops. Sorry, Mom. Want a Fanta? Oh, please. Want a Fanta? Fanta. חי בבוקר, תודה שחזרתם איתכם בערוץ חי עד שעה 12, שהשמש בא. זנית. איתנו באולפן כנסיית השכל, יורם, עמי ותום. אני רוצה להסבר על מה זה כנסיית השכל. רק נשאל, האם זה באמת קשור לזן ואומנות? אומנות החזקת האופנוע, כן. אומנות החזקת? האופנוע, זן ואומנות החזקת האופנוע. זה ספר שיצא לפני 400 שנים. כן. ימשיך כבודו. זה תורה, זן זה סוג של תורה. כן, ואני ורן מהלהקה קראנו בגיל 16 בערך את הספר הזה, ודיברנו עליו, והמושג הזה, כנסיית השכל, מאוד בלט בספר. ואז רן זרק, בוא נקרא ללהקה ככה. הרעיון של כנסיית השכל במשפט, מה זה אומר כנסיית השכל? זה אומר שכמו
שבכנסייה, לצורך העניין, כבר האל זה כבר לא מה שחשוב, אלא מסביב, המבנים, אותו דבר כאילו האוניברסיטאות הפכו להיות כמו כנסיית השכל. מה שמעניין זה לא החקר כבר של הדעת. אז זה... אני זוכרת שהפרצוף הזה נורא הדהד לי. כן, זה שם מדהים. בוא נדבר על האלבום. זה נורא שיחק אותה בשבילכם, השם הזה. האלבום השמיני במספר, מה הולך להיות? ספרו לנו קצת. קודם כל, מה שם האלבום, שנדע? הבית כה רחוק, שם האלבום. זה גם קשור לחזור קצת לשורשים. ומה השורשים שלכם? כמו שאת רואה, מקזבלנקה. ניתן היום לדבר. נורווגי, השם. האמת שהשורשים, למה אמרת שורשים? אני חושב שאנחנו פשוט התעסקנו באלבום הזה עם חומרים שאתם יותר מוכרים לכם, מהבית. מוכרים מהבית, וגם הם מעניינים, והם גם עמוקים, וזה צליל מאוד מאוד יפה, ששווה להתעסק איתו בלי שום קשר לשורשים, לא שורשים. אבל אתה יודע, זה קורה להמון מוזיקאים שהולכים בהתחלה הם חתרתיים, אפילו אחר כך טיפה מסטרים, אחר כך פתאום הם הולכים בערגה רבה לעבר השורשים. אני חושבת שזה מבורך ויפה. כי אחר כך יקרה גם אחר כך עוד התהפכות יהיה לכם. אבל עכשיו ההתהפכות הזאת אחורה, למוזיקת בית אבא, מה רצית לומר? לא, האמת שרציתי להציל אותם, כי ראיתי שהם מתחילים גמגם, פשוט יש לי תשובה. מי מגמגם? לא. מי הוא? גמגם? הוא לא גמגם. דיברתי עליו האמת, אבל לא משנה. לא, יש פשוט, הנורווגי, זהו, קניתי. אני גם קניתי. יש עניין... הוא דומה לגולן סינגולדה, הוא דומה לסינגולדה, משפחת סינגולדה. הם כאלה בהירים מאוד. הוא יפה תואר, אני לא יודע מה את רוצה, הוא פשוט יפה תואר. לזה כיוונתי. לזה כיוונת? אוקיי. הלכתי סחור. הלכת סחור. זה לא כזה חשוב מה זה להגיד. אתם יכולים להמשיך לדבר ביניכם. זה מאוד קשור, דברים על היופי שלו. מה שרציתי להגיד זה שכשהתחלנו לעשות את הפרויקט הזה של התזמורת והכנסייה, אז היו לנו המון חששות מאיך שיהיה, ומה שיצא באמת, וזה העניין של בית, כן בית, רחוק, קרוב וזה, זה שפתאום הייתה הרגשה, השירים, כי הדיסק הזה התחיל, עכשיו בדיסק יש שירים חדשים שכתבנו ביחד, אבל לפני כן זה היה מופע, לכבוד 20 שנה לכנסייה, שבעצם ביצענו שירים שלהם בעיבודים מיוחדים לתזמורת. ובמקום שתהיה הרגשה שלקחנו את השיר ועשינו לו דור 2, כאילו, הייתה הרגשה כאילו לקחנו אותו לדור מינוס 1, כאילו... רגע, סליחה, אני רוצה שלו את חזן. אתה משלב את המוזיקה קצת מבית אבא עכשיו, אבל אתה לא תוותר על הצליל שיצרתם אתם 20 שנה לכנסיית השכל. איך אתה תסדר את זה? אתה לא פתאום תהיה להקת העוד. ממש לא. ממש לא, נכון? ובשביל זה צירפנו את התזמורת האנדלוסית. אנחנו נשארנו עם הצבע שלנו, נשארנו עם הכתיבת שירים כמו שאנחנו כותבים, וצירפנו לזה תום שמביא את כל הצבע הזה שבלעדיו לא היינו יכולים לעשות את זה. אבל זה נכון מה שאמרת, לא משנה מה אנחנו נעשה, הצבע שלנו תמיד יישאר. בגלל זה אנחנו יכולים כל אלבום ללכת לכיוון אחר לגמרי. תמיד בסוף יזהו את זה בתור הסאונד של הכנסייה. בואו, ברשותכם, זה מעניין אותי. בואו נראה חלק מהקליפ, שהוא גם קליפ נכון לשיר מהאלבום החדש, נכון לאיזה? בואי עם מהפכה. בואי עם מהפכה. בואי נראה. בואי עם מהפכה, כנסיית השכל. קליפ, חלק מהקליפ. אם תבוא שערה, אני לא פוחד. הרוח בשיער, אבק בעיניים, אני עדיין פה בינתיים. בואי, מהפכה, כי אצלי בשכונה יש ילדה בוכה. נתנדו את הסירה, תכניס מטבע, יש לך משקה שזה כואב, אני כן ילדים לבושים בסמרטוטים,
את השופט, נשחט את השוחט, נפיל את ראש העיר, תכניס מטבע, יש לך שיר. אם זה מתוק אז אני אוהב, אם תבוא שערה אני לא פוחד. אני מכיר את הקליפ. אתה מכיר את הקליפ? כן. אני פעם ראשונה רואה אותו. אז ככה, אז חזן אתה בעל קול. בואי נקשר יפה. ואני נורא אוהבת את הכתיבה המחאתית הלא בוטה. דווקא ברמז, אם אפשר לקרוא לזה רמז, אבל זה כאילו לא לפנים, אלא זה מעודן. לפעמים זה מחלחל יותר. זה שיר שרן כתב יחד עם אהוד בנאי. שאגב אהוד בנאי. יש, הבנתי, הפרזות הנופלות האלה, נכון? הפרזות המשתתחות האלה, מה זה אהוד בנאי? חבל על הזמן, עכשיו אני מבינה למה. ספרו באמת על החיבור. לא, חכי לפני אהוד בנאי. אתה יודע ששבוע שעבר לצערי הרב והגדול נפטר גבריאל בלחסן, גיטריסט של להקת אלג'יר, ואתה יודע מה? החבר של הנורווגי. נכון. הייתם יחד באלג'יר, נכון? הייתם יחד באלג'יר? ספר לי. זה היה מאוד עצוב. הוא היה גאון, כמו שאתם בטח מכירים. כן. אני מתתי על להקת אלג'יר, אני מתה עליהם עד היום. והוא בן אדם מדהים. הם קלט. זה להקת רוק'נ'רול קלטית. לא קשה מדי לאבד, אפשר? קשה לאבד, זה היה שבוע מאוד קשה. גבריאל גם הוא היה אדם מאוד מיוחד. זה מה שעצוב בכל הסיפור. הוא מפרץ מאוד, הוא מדבר המון, הנורווגי. טוב, אבל גם נראה שזה קשה לו, אז זה בסדר, ככה זה. ספרו טיפה באמת על החיבורים מאוד בנו, נורא מעניין. זה באמת משהו. שוני. כן. שוני, יש הופעה. יש לנו ב-12/9 הופעה... 12/9, חברים. יחצן טוב, לא? כן. בשביל זה העירו אותי בבוקר, אחרת הייתי נשאר לישון. זה הפעם פישוני, אנחנו מארחים שם את אהוד, ואהוד יש לנו היסטוריה, עשינו איתו סיבוב הופעות שלם באזור 2000, משהו כזה. אני זוכר. כן, עכשיו זה... וזה שילוב טבעי, נורא כיף לנו להיות... כיף לכם לעבוד ביחד? אתה אפילו דומה לו קצת. לא, באנרגיה, יש משהו. אבל גם הוא הסולן, גיטריסט סולן בתנו לשתות. וואלה, זה בעצם אהוד. זה כמו שאתה יודע, שמספרים על הסלש, הוא ניגן עד שיצא לו דם האצבעות. כזה. בבית מספרים לי דברים, כל מיני כאלה. דווקא זה הסולו מהיר. כן? אז ב-12/9 באמפישוני? מופע השקה של הדיסק, כנסיית השכל, התזמורת האנדלוסית אשקלון, אהוד בנאי, לא נשארו הרבה. בקיצור, הופעה מגניבה, אז אם עוד לא קניתם כרטיס, שוני זה הבית שלי, את יודעת. אתה הכל זה סובב זיכות, לא, הבית הבחירת... שוני, בנו את שוני בגלל שאתה שם. אני מדבר על המגורים. נו, לא משנה. זה מתחת לבית שלי. שמה, זה אוקיי. אגב, הדיסק קוראים לו הבית כה רחוק, אבל המופע בשוני קוראים הבית לא רחוק. יש עוד שירים באלבום שהם כל מיני, הם קצת שעטנז של סגנונות שונים, יש כל מיני, לא כזה, זה כזה קצת קומקומי העניין הזה של זה טוב, לפי דעתי, לא יודעת. כן, זה דיסק צבעוני מאוד. כן? יפה, הגדרה יפה, צבעוני. צבעוני מאוד. טוב, ומה, אתה יכול לפרט טיפה? מה... כותבים שהם נורא ורבליים. נגמור בזה, כן. גברנים קשים. בסדר, אומן זה אומן. האמת שזה, אנחנו לקחנו את העניין הזה של ללכת ולחקור את הצליל האנדלוסי. וזה באמת, יש שם גם שירים מקוריים. ויש שם גרסת כיסוי לזוהר ארגוב לשיר ילדתי. ואיזה ילדתי ראית, תעשו לי פרזה. לא בסולב שלי, כי אני אתעט אותך. אני ביקשתי קודם מים, הפה שלי... הלכתי פה ושם, אין איש יודע, טירררריררה. איך לא הלכנו? זה עושה צ'קו, טיררריררה, למה טירירה. זה נורא אנדלוסי. ואת זה, אתה יודעים מי כתב? ציון שרעבי. יפה, שהאנדלוס שוכן במוחו כל הזמן. שדיברתי איתו בטלפון שבוע שעבר ואני מת עליו. טוב, מעניין, אנחנו תכף נביא לך מים. המים בדרך, אנחנו רוצים לצאת לפרסומות, אחר כך נשמע את כנסיית השכל מבצעים לנו פה בלייב, את השיר החדש שלהם, אפילו אז. גם יהודה סעדו יגיע אלינו, כמובן לי גרינר ונופר מור, מפגש פסגה מהסרטים. לפני שהם שרים מים בבקשה. כן, לקבל. הבן אדם מיובש לנו. מה זה הקמצנות הזאת? חברים, פרסומות וכבר חוזרים את נסיעת השכל פה לייב באולפן.
לא מאמין שאפשר לעמוד במקום. זה נראה לי הוא אחורה או קדימה. אני בשכלי מאמין פשוט לי שיש בורא לעולם ושיש תכלית ושיש כיוון, אבל והכל לטובה, וכל הסיסמאות האלה, לחיות את הסיסמאות האלה, באמת להאמין שהכל לטובה, אני לא שם. Just now. Just free. Just me. Just Cavalli. The new fragrance just for him. Je chante dans la rue qui s'étonne, dans la rue qui s'étonne. Je pense que le ciel est immense, que le ciel est immense. J'ai le nez dans les nuages et le cœur qui s'embrasse. Des tapis en plein la tête s'écoulent en bicyclette et je me dis une chose simple et jolie. Je vois la vie, je pars toucher le paradis. Bonjour la femme, je vais m'embrasser la plage. Je dépasse son sourire aussi. Je peux embrasser la planète. אפשר לענות מכל רגע בחיים. יופלה, החצי המלא של הגביע. זה סיר ברזל, את עושה בזה חמין למשל? הוא במחיר מדהים. לקחתי? זה ווק. את מקפיצה בזה אסיאתי ומשלמת עליו בתווי קנייה. לקחתי. את ממש בשלנית. זה סיר לעידוי ירקות. בצ'יק מגיע במשלוח. לקחתי. פה שמתי לך את החמין. לקחתי. רוצה את הירקות המעודים? לקחתי. איך תקחי את כל זה? לקחתי. כן, בחג הזה הכל כלול במשביר לצרכן. גם הנחות ענק, גם משלוח הביתה מתנה, וגם הטבים שלכם שווים 100% מערכם. המשביר לצרכן, לתת יותר. Glory, glory, hallelujah. אתה תסמן את המטרה, אנחנו ניתן לך את הכוח. James Bond 007, introducing Quantum, the new fragrance for men. אהלן, אני גולן, אני איש כוחות הביטחון, נראה טוב. האמת שבא לי, ממש בא לי שתהיה לי כבר זוגיות חדשה. אני ממש מקווה למצוא את זה פה. הקלט עכשיו תיבה קולית בלאב-מי ותוכל לקבל בתוך זמן קצר עשרות הודעות מנשים שישמחו להכיר אותך. 1-900-50-50-50 לאב-מי 1-900-50-50-50. יש רק לנצח. אני לא מכיר את המושג הפסד. למדתי להיות פחות אגרסיבי, להיות פחות קיצוני. למה שמישהו אחר יתערב? זה עניין ביניכם? התחלתי לתת ללב לדבר. טובה. הנה עשיתי את זה. האח הגדול, הגמר, הערב. מאמילה שלי. בואו לשלוח שנה טובה שאפשר לתלות על המקרר. היכנסו לפייסבוק של פריגת, כתבו גלויה, ואנחנו נשלח אותה עד הבית עם מתנה. שנה טובה ופורחת מפריגת. חי בבוקר,
תודה שחזרתם איתנו באולפן חלק מהרכב כנסיית השכל, והם עומדים לבצע את השיר החדש שלהם, אפילו אז. אפילו אז. בבקשה. חבר'ה, גו, תהנו. אפילו אז במרפסת גבוהה משקיפים על עיר היפה, שרוח טובה פיזרה פנסים וירח מושלם צייר לך פנים. אפילו אז יכולנו לראות את הסוף מזדחל כמו גנב מאחור, לקחת אותנו לנוץ בנפרד. אפילו אז הצטמצם באישון עינייך והחושך בחוץ הפסיק להפחיד, והבטחנו בשקט שזה לתמיד. אפילו אז יכולנו לראות את הסוף מזדחל כמו גנב מאחור, לקחת אותנו לנוץ בנפרד. אפילו אז ומאז היום הפסיק יורד תמיד, ומאז הרוח לא מגלה לי דברים מאז. ומאז למים יש דם לשמיים, יש צבע של דם, ומאז הרוח לא מגלה לי דברים אפילו, כי זה אפר, זה מפאר לנו את התוכנית. מפאר את התוכנית. שבאים כנסיית השכל לתוכנית, אנחנו מיישרים קו, וזה, מה זה תודה? תודה. מה זה נפלא? שבהצלחה 12/9, חשוב להגיד. אנחנו נהיה שם, סגרנו את זה, אמפי שוני, 9 בערב, מתחיל. הוא יהיה, זה ליד הבית שלו, אתם באים בגלל שהוא גר שם, אתם בכלל נולדתם בכדי שלבוא להופעה אצל בזיכרון יעקב. אני זיכרונאי, זה לא נראה לכם הגיוני שיגיד זה מעל הבית. בסדר, מעל הבית. נשיאת השכל, תודה רבה. תודה רבה לכם, ביי. אוקיי, זה הזמן להגיד. היי. תגיד לי, אנחנו הקראנו אותה בהולכות, הקראנו שתהיה. הקראנו, נראה לך. מה קורה? עדי שלו. בסדר גמור. מדהים. סתם, לא לחוצה לא, אני עצבנית, אני אסביר לכם למה. קיץ שלם של קולנוע, אני חושבת שראיתי יותר מ-30 סרטים בקיץ האחרון, והסרט היחיד... מה אנחנו אשמים? שנייה, לא, להפך, אני צריכה להודות לכם שבזכותכם ראיתי כל כך הרבה סרטים. סליחה. אם שבוע שעבר עוד הייתה לי איזושהי תקווה שאני עוד אזכה לראות סרט טוב הקיץ, אז זהו, איבדתי את התקווה הזאת, זה לא קרה. הלכתי לראות פרנויה. שאמרתי... לא שמעתי על זה אפילו. זה אריסון פורד וגרי אולמן, וכן. איך את יכולה להתאכזב? רק מלראות אותו. לא יודע כמה זמן. רק מלראות אותו, אני מפחדת להגיד על הכלום. קודם כל, הוא איבד קצת מהטנדר שלו. אני רוצה להגיד לכם שמסתבר שבקיץ 2013 דיאלוגים בקולנוע הם מותרות. המילה מותחן לא באה מהמילה מתח, זה לא קורה, אני מתיחה, לעשות מתיחות כדי לא להירדם.
כנראה בהוליווד הם לא צופים בסרטים לפני שהם משחררים אותם החוצה לבתי הקולנוע. שזאת בעיה קשה. כי אחרת אני לא יכולה להבין, יש שם כמה סצנות בסרט הזה שאת אומרת, מה קרה ליכולת המשחק של השחקנים שם? למה אני, שאני השחקנית הגרועה בהיסטוריה של העולם, יכולה אולי